או ילד, תשתדל להגיע לך מהר, כך אני מבקשת בשקט. במקום בו אנו עומדים היום הרע פיגוע נורא. אני זוכר את היום המקולל ההוא. קצת אחרי השעה 2 בצהריים נשמעו ברחבי העיר קולות נוראים של אסון. 17 ילדים, נערים, בוגרים, מבוגרים, נרצחו על לא עוול בכפם. חיים שלמים נלקחו מאיתנו באכזריות כה רבה וללא כל יכולת להבין. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים. אני תמיד חשבתי שהעיר חיפה היא שונה, מאופיינת בשפיות שהיא יוצאת דופן, עיר שמסמלת שאפשר גם אחרת. והנה בה הרצח האכזרי ופגע בנו כה קשות. האסון הנורא שאירע במקום הזה הוא קשה ביותר למשפחות ולחברים. הוא קשה גם לנו, כקהילה מאוחדת שחיה בעיר הזו ביחד. האתר שבו אנו עומדים כעת הוא עדות למה שאירע. הוא מזכיר שאסור לנו לשכוח. ואתם כאן היום במרוץ הלפיד המסורתי זוכרים ומכבדים את הנספים. אתם עוזרים לכולנו להתגבר ולו במקצת על הטראומה. לשמור את הנופלים בזיכרון הקולקטיבי של כולנו. תקוותנו היא שהשלום יבוא במהרה וכך גם הביטחון לעירנו. בשמי ובשם עיריית חיפה אני מבקש לחבק את משפחות הנרצחים, מי ייתן ולא תדעו עוד צער ויגון. מזכיר לי אותך, נחליה לי לפני הגשם, צרצרים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. תמיד יחכו לך. או ילד, תשתדל להגיע לך מהר, כך אני מבקשת בשקט.